מה זה? תראו את זה למצלמה. הוא הנה, הנה. תנאי המצב, אז זה לא נסיכה. זה, אבל זה שייך לסדרה של הממלכה. תסתכל, בייבי ג'יזוס. זה לא, בייבי ג'יזוס. משטרה! איזה כאן, משטרה, בייבי ג'יזוס. זה כל הטקס. יש פה את כל הטקס. יש פה מריה ויש פה את כולם. יוחנה מסביר, יש פה את כולם. היא מצאת לי סט שלם. תראי, יש פה גם מדהים. כי זה מה של בנייה ביד. איך אפשר למצוא משיחה? תחפשי משיחה. תחפשי, הנה שתי התינוקות של משה רבנו. כן. תינוקות של משה רבנו. כולם רוצים להסתכל על השיחה. גדול. גדול. זה חיבור. כן, כל כך יפות. טובות, שלב. ויש להם אימא. מה זה? זה, זאת לא נסיכה. זאת ילדה... שים לב איך היא מסתדרת. כן, כן. בוא נתן לך פה מעגל, סימטרי. יש לי כזו בבית. אולי אני עושה פעם בשבוע. נכון, זה יש לה בבית. אין כלב. פעם בשבוע, וכן. פעם בשבוע. אתה תצאי למוזס ולעניינים. בוא נצאי גם את זה. בוא, עזור אותך. גם את זה. אני בעצב חורף, חורף. אני מוכן, כל עוד אני לא שכיר... אני בסלם. מה אני יכול לעשות? איזה... מה? משתגע, אני מחפש משרות, וזה כלומר לא מתאים. אל תלך, מה מעניין אותך? מה זה מקצוע? המקצוע שלי הוא מרקום, תקשורת שיווקית. זה... זה מה שאני עושה, יש משרות כאלה. בירושלים אין כמעט. אם בכלל. מקום, אז תצמדו אליי, אז תצמדו לפה, אתה תצמדו לפה. אני יודע שבא... ויש יותר מקום. חכו. הם חיפשו איש שיווק הרבה זמן. לא, זה איש שיווק, נמיד שונה. לא, עוד לא לשים, עוד לא לשים. ולכל מישהו הוא עזב להם לפני כמה שבועות. לא... לא חושב לו. לא, לא חושב לי. זאת אומרת, לי זה... שאלה היא מה? כמה לב, כל כך הרבה... לא, שיווק, שיווק זה עלוב. כי? כי... מה שבין זה לבין מה שאתה... לא, תקשורת שיווקית זה מקצוע. שיווק זה אוויר. תקשורת שיווקית זה זה שמכין בחברה, בארגונים בדרך כלל. אני אימא. לא לפתוח את זה. רק דוקנים. זה דבוקה למחירה. זה למחירה דבוקה ארוזה לפסדרות. אתה אגב מה, כך היא ללמוד את המוצר הזה? להבין מה שייך למה, איזה סדרה. זה היא קנתה, איזה קטע. זה יש לנו בבית. כנראה יש לנו חלק מהסדרה. זה משנות ה-50 כאן. זה מאות תגובות. מאות. זה סטוק של דפוקים כנראה. קטע. באמת. זה סטוק של דפוקים. חלקם טובים, חלקם קשקושים, חלקם עם... זה קטע. אתה מוצא את הדברים האלה. לא יודע, הם מוצאים אותי. הרבה מאוד זמן פנוי. הרבה מאוד זמן פנוי, יותר מדי זמן פנוי. אז זהו, אז אני כאילו מאוד... גם להיות פה. טוב, אבל סיימת עם הזמן הפנוי הזה. בקיצור, זה ממש מצד אחד... לא יודע... מצד אחד... התינוקים! התינוקות הם באמצע. מצד אחד... לא, ליאנה, את זה לא לפתוח. מה זה? את הניילונים האלו, רק את הנייר הצרפן. יש הרבה בחבילה אחת, אז לא. לא, זה, זה למי ששולחים למי שאין לו. צדיק. אנחנו לא תורמים את זה בני, אנחנו רוצים להרוויח מזה כסף. תרומה נותן למשמעות. מוצאים. מוצאים פה נראה לי בני מלך. זה הדבר האהוב עליי. פופלמובי. פומפה. איפה יש כזה? זה היה כמה דבר, גם בסוכות שבאנו זה היה. זה חלק מהערכה. אני עושה פינורה. זה לא. בסדר. זה מערכה אחרת. זה כולם עושים לראות את זה. זה נראה שייך. לא, מה פתאום? לא, זה גומי, זה מחקים. זה סדרת מחקים. גדול. זה לא תחוב. אבל זה מתאים, כי יש פה שירותים. אתה חושב את זה? אני אראה לי כזה, שמתי את זה בפנים. אם אתה מצא עוד תנקסים. רגע, אבל לליאנה, את צריכה להרכיב את המעגל, כי אין מקום לכולם. לא, לא, נשים גם פה ככה. שתי מעגלים? טוב. כל הכבוד היה ל... לא, זה לא מה שאנחנו חייבים. אני
איילה, כי איזה חמוד הוא? איילה גם משחקת איתכם. לא. זה מהלווין, סתכל. טריק או טריט. ענק. עכשיו היה, שבוע שעבר היה. השבוע, לא? שבוע. זה בסוף אוקטובר. מה תאריך עברי, אבל לא... לכן שהייתי אוהבת לנסוע בזמן הזה, כי קונה את הכפוסות כבר לפורים ברבע מכם. ילדים, נצא לכם לתקן שאיך לעבוד. עוד משחק, בוא. נכון. כן, הם יכולים ממש להתקרב. כל הכבוד. הם יכולים ממש להתקרב לתור התינוקות. עוד, זה יהיה לי. מסביב לנסיכות גם. כן, אתם חייבים, כי אין מספיק מקום. אולי תעשי עוד מעגל מבחוץ. לא, מסביב לנסיכות אנחנו. תכלי, אני נסיכה. או, נכון. לא, מצאנו עוד נסיכה. שלא תראי לי. אולי היא קלה. כן, מצאנו. היא קלה בכלל. נכון, היא קלה, היא קלה. נעשה עוד מעגל מחוץ. פה. איפה כאן? זה ארץ שלי יציע, אז נעשה מעגל. מה? לא, רצה להגיע, תשאי היגיון. מי שרוצה? ילדים. אנחנו מצאים כבר קלה ונסעות. כמה זה עצמאים? אחת שם שהוא... הן יפות. הן יכולות להיות ממש... רגע, תראי לי אותם קודם כל, את הנסיכות. אליאנה. לא לפתוח את זה. תראי לי את הנסיכות. תראי לי את כולם. תציגי לי אחד אחד, אני רוצה שתציגי לי. עם השמות שלהם. בל. אה, זה בל? כן. וואלה. לא ידעתי את זה. מעולה, אפשר למכור אותה. זאת תאומה של בל. זו עוד בל. ותאומה, עוד בל. עוד בל. מעולה. אז תראי לי אותם שם, אני לא צריכה להרים אותם ליד הפנים. תראי לי אותם ליד הבובה. אני מכוון את המצלמה למטה. ככה, כן. יש פה קלה. יש פה קלה, ומה עוד? לא. מה זה עוד? מה עוד יש בפנים? נפתח עוד נסיכות ונראה. זה מה שראיתי. אורי, חמאסים! זה מה שראיתי בחנות, וישר חשבתי. נו, ואני אמרתי לך לא. אתה אמרת שיש. אי, מגיל, אני לא אוהב את זה. ואז אני חושב פה אמרה לי, האמריקאים יגידו פה קנו. איך קנית את זה? כמה? אני צריכה להיות עשרה שלי, אני קונה את זה בפחות. מי זאת עשרה? בזר מוריה. תסתכלי אותו! בפלמח שמונה. צריך לפתוח חמוצה עצמי. כן? מה זה בעיניו של חמוצה עצמי? נראה לך? מה זה? ברור שכן. לא יודע, יכול להיות, אני שואל. קודם כל זה מדבר ב-DNA. לכם, כנראה. צריך דילג דור. אתה גם רואה חשבון, אתה תוכל לעשות מלא כסף. חנויות העצועים מופלות רק בגלל שהם... כל דבר אפשר לעשות מלא כסף. צריך לעשות מיקום, ביזמון ומיקוד. ויכולת לנהל תזרים מזומנים כמו צריך. כן. אז זה כל החנויות נופלות. האמת היא שמפתיע אותי שהם פה מחזיקים מעמד. היא? כן.
פסטות לא שקל, פסטות זה 5,000 שקל ביום. לרסן, לא מספיק. לדעת לנהל אותו. עכשיו לא, מה זה, לפני זה היה להם פה את ליז. כן. היא בכלל גנילת. אבל לך יש טק של... זו הסיבה שאני לא פותח חנות. כי אני נורא את להם מצעצועים, אבל לנהל אותם, פיננסית, אני אקרוס תוך. מה הם מספיק ויבורו? אה, גם את זה, גם את זו יש לה. תוך יום. לא, לא מותק שלי, לא. למה עשית את זה? בנייה, אני אוהב אותך. והייתי צריך לבקש אישור. בסדר? יש לך אלפי צעצועים. אתה לא צריך לפתוח חום בכל משטרה. אין לכם מספיק. בגלל זה לא נותנים לכם כלום, בגלל אני הכבדתי לכם 90% מהצעצועים. עכשיו זה צעצוע שממש באת לך פה הקלה הזאת, זה צעצוע שקנית לה במאי. אתה עכשיו לא, כן. יאללה, הגיע לזה. לא, אני הכבדתי להם את כולם, לא מעריכים כלום.